אהלן, אורן שירותי רכב חולון. היום אני רוצה לעשות סרטון שהרבה אנשים דיברו איתי עליו, נושא כואב. כל בעלי פז'ו, סיטרואן, אופל עם מנוע 1500 דיזל מדגם YH01, מנוע 1500 דיזל. הסרטון הזה זה בשבילכם. אם אתם רוצים להימנע מהוצאה כספית גדולה מאוד ומיותרת, תמשיכו לצפות. סיטרואן C5 איירקרוס עם מנוע 1500 דיזל כאמור. המנוע הזה כבר מפורק, מחליפים לו את רצועת התזמון לרצועה חדשה. זו הרצועה החדשה מורכבת, זו הרצועה הישנה. החלפת רצועת תזמון היא פעולה שגרתית שעושים בהרבה מנועים. אפשר פה לראות שבעצם המנוע מפורק, אין פה גלי זיזים, אפשר לראות את השסתומים, 4 שסתומים לכל צילינדר. למה בעצם פירקנו את גלי הזיזים והפשטנו את המנוע ככה? במנועים האלה יש גם רצועת תזמון וגם שרשרת תזמון. זה בעצם בית גלי הזיזים הישן מול החדש. כאן יש הוראות טכניות של היצרן. פה יש שרשרת שמחברת בין שני גלי הזיזים, בין שני הקמשפטים. זו השרשרת הישנה, זו השרשרת החדשה. יש למנועים האלה נטייה מוקדמת להישברות של שרשרת התזמון הזאת. השרשרת הזאת נשברת גם בקילומטראז'ים נמוכים, 80-90 אלף קילומטר. ראינו את זה קורה. כשהשרשרת הזו נשברת, בעצם אין תזמון יותר, יש מפגש שסתום בוכנה, נזק טוטלי למנוע, נזק גדול מאוד למנוע, ובעצם מוביל להחלפת מנוע בעלות גבוהה מאוד. היצרן הוציא לזה קיט תיקון, בעצם הוציא שני בתי קמשפטים חדשים, אלה בעצם שני חצאים שאנחנו אוטמים עם שני קמשפטים חדשים, שתי גלי זיזים חדשים, עם שרשרת עבה יותר, ובעצם גלגלי שיניים גדולים יותר, בעצם שרשרת מחוזקת, משודרגת, שמונעת את השבירה של השרשרת שאנחנו רואים במנועים האלה. צריך לעבוד פה לפי הוראות היצרן, יש פה כמה דגשים שצריכים לעשות, אם לא יעבדו לפי הוראות יצרן, מניסיוננו יש בעיות, קמשפטים נתפסים וכל מיני צרות כאלה ואחרות. בנוסף לבית הקמשפטים הזה הייתה גם נטייה לנזילת שמן מוקדמת. בשטח האיתום הזה בין בית הקמשפטים לבין ראש המנוע היו נזילות כמו במנוע הזה. אפשר לראות כאן שהכל כאן שחור ונזל שמן, זה מנוע עם 90 אלף קילומטר. כאן הם בעצם שינו את השטח, גרענו והחליפו את חומר האיתום לחומר איתום אחר כדי שזה לא ינזל. כל מי שיש לו בעצם 500 מותקן ברכב שלו, אני ממליץ לו לבדוק טוב אם החליפו את הקיט לקיט משודרג. אם לא בוצעה החלפה לשרשרת משודרגת, אני ממליץ לכם בחום לרוץ ולהחליף, להימנע מההוצאה הזאת. שבירה של רצועת תזמון, של שרשרת תזמון, זה משהו נפוץ, ראינו את זה קורה הרבה פעמים, זה מוביל להוצאה גדולה כאמור. אני ממליץ לכל מי שיש מנוע 1500 כדי לנסוע באמינות, מוניות וכאלה, C5 איירקרוס, ברלינגו וגמים כאלה ואחרים, לרוץ, להחליף את הקיט תזמון. גם הקיט הזה הוא לא זול, אבל הוא מבטיח שהמנוע הזה ימשיך לנסוע הרבה מאוד זמן באמינות, וימנע את הנזק הגדול הזה לכיס.